להשלים מפציעה שלקחה ממנו לא מעט משחקים. סוף שעון, אריס חייב להשליך. בורח לא, אבל הוא מגיע אליה. בגידות ראשונות, סי-ג'י אריס. אל הדרך, חולון במינוס 10, עם אריס, פנילי בורדיון, וורקמן, ססטינה. וורקמן זה שעושה את השתיים, והולך אל הקו, אנחנו איתך נועה, פיגוע. יותר ארוכות, וצריך גם לשלוט בריבאונדים. תודה נועה. ראינו במהלך הסביב. סוקולובסקי שתי עבירות, גם ססטינה עם שתי עבירות, שניהם על הפרקט אצל דדס. מיני נותן לססטינה בפינה, מבט נהדר של מיני, וזו שלושה שנכנסת. נראות לנו הגנות נהדרות בתקופה, בדקות האחרונות. מיני, אריס פנוי, עם הקשר, רק קשר. מקשה על יייסי, הולך להתמקם בפינה, זהו אריס. מקבל את לוי מולו, מרים לו עוד שלושה, מול הפרצוף! סי-ג'י אריס מתחבר. וזו כבר שלושה שישית של הפועל חולון ב-43%, זה משהו שבחולון יותר מכירים ויותר אוהבים. רצה קדימה, הפועל חולון יכולה לעלות ליתרון. עם גיא פניני לשלוש! תרשום, תרשום! יתרון תרשום סבולוניה! והפליץ נקשב! נראה את הטרשטוק בין אריס למילר, תוך כדי החסימה, אריס, קילומטר! בום! סי-ג'י, אריס is in the house! עכשיו כנראה קצת יותר, פורדיון! עם ההטייה, עם ג'ונסון בפינה לשלוש! זאת תהיה עבירה שלישית של דזהו, ולאחר מכן פטריק מילר, אנחנו נראה את זה עוד מעט. זה לא נשאר כלום על המהלך הזה. הפתעות עושים משני הצדדים, שמשאיר עדיין את ההפרש על נקודה. הכדור הולך לג'ונסון. יופי, ססטינה פנוי! ג'ונסון ראה אותו בשני לבנים. ססטינה פנוי. מילר יודע שזה אהוב. אז הנה נראה, גריף ג'ונסון עם הגב לסל על קררה, כאן חייבים לעזור, עם הגיב לעזור. הנה נייט ססטינה שוב, זה הרכב נדול ביג גייס של נס ציונה. סוקולובסקי. נימי, קטר מחוץ לקשת. גייט מילר. שלושה שלישים שלו הערב. עם החתירה, יופי לססטינה עם העלייה גבוהה, מחתיב פעם ראשונה. ניסיון לחכות את איזה המלך בקליעה מבחוץ, אינטנסיבי, הולך למגע. 7-0-7 לסיום, כדור אצל סי-ג'י אריס, ססטינה בא לחסימה הגבוהה, זה הולך לפנימי. משאיר שניים מאחוריו, תן לססטינה להגיע ללאה. עוד עזיז לקרסיני. שוב גייפני מתקיף את הטבעת, על ויאנסי שלא יבצע את העבירה, ושוב ססטינה עם התנועה ללא... נותן לו את האלכסון. של נס ציונה, 11 הפרש, חולוניה.